זה המקבוק אייר M2. לפני שנתיים אפל שחררה את אחד מהמחשבים הניידים המרשימים ביותר שיצרה אי פעם, המקבוק אייר M1. אבל עד כמה שהמכונה הזאת הייתה ועדיין ממש ממש טובה, כל ההתקדמות הייתה רק בפנים. החלק החיצוני שלו היה עיצוב ישן שאנחנו מכירים כבר כמה שנים טובות, ובמילים אחרות פשוט משעמם. כעת אפל שחררה אייר חדש לגמרי עם העיצוב החדש מדגמי הפרו, שמרשים לא פחות אם לא יותר מהחלק הפנימי של המחשב, ששם נמצא את שבב ה-M2 העדכני ביותר של אפל, שמגיע לביצועים טובים אפילו יותר מבעבר. אבל לא הכל מושלם. המקבוק אייר החדש יקר ב-$200 מהדגם הקודם, הוא עולה עכשיו $1,199 לדגם הבסיסי כמו שיש לי פה, ובנוסף, ה-M1 אייר עדיין מיוצר ויש עסקאות מאוד משתלמות עליו, מה שיוצר בין השניים עוד יותר פער במחירים, בעוד שהפערים בביצועים בעולם האמיתי אולי לא יהיו כמו שאתם חושבים. האייר החדש מגיע עם עיצוב חדש ועכשיו הוא באותו אופי מלפנים כמו מאחור. אנשים מסוימים אולי יכולים להיות מוטרדים מכך שאפל התרחקה מהצורה האיקונית של המקבוק אייר, אבל אני לא אחד מהם. אני חושב שהעיצוב החדש הזה הוא פנטסטי ובדיוק מה שאפל הייתה צריכה לעשות. הוא מודרני וחלק ופשוט ממש נחמד להסתכל עליו. כלומר, אלא אם כן מדובר בדגם המידנייט כמו שיש לי כאן, שאז זה קצת בעייתי. הצבע החדש הזה די יפה, יש לו גימור שחור כחול שמשתנה באור, אבל ברגע שאתם נוגעים בו הוא פשוט מתכסה במלא דביעות אצבע מגילות שהם די פוגעות בפרימיום שהמוצר הזה מקרין, ומוזר לראות את זה במוצר של אפל. אם זה משהו שיפריע לכם, לכו עם אחד מהצבעים האחרים, אני הייתי בודק את הסטארלייט כי הוא פשוט נראה. למרות שהעיצוב השתנה פה, האייר החדש עדיין דק להפליא, למעשה הוא אפילו יותר דק מהדגם הישן יותר. קשה להעביר במילים עד כמה המחשב הזה דק, אבל ברגע שאתם תפתחו אותו ותתחילו להקליד עליו, אתם פשוט תבחינו בזה ישר. זה המקלדת הכי טובה שהשתמשתי בה בלפטופ, זה באמת היה כל כך נוח להקליד בה את כל הטקסט הזה לסרטון, וכמובן שהטראקפד הוא פשוט מדהים, אין הטראקפד של אפל, עדיין לא מצאתי מחשב שיש לו טראקפד יותר טוב משל אפל. האייר החדש גם קל יותר מהישן, 1.24 קילו לעומת 1.29 קילו. עם זאת, זה רחוק מלהיות המחשב הקל ביותר שאתם יכולים לקנות, אבל הוא בהחלט קל מספיק כדי להסתובב איתו בכל מקום, בלי בעיה. תענוג לאללה. מכיוון שמדובר במחשב של אפל, הפרופיל הדק יותר והמשקל הקל יותר לא גורם לאייר החדש להרגיש דקיק או שברירי. הוא בנוי היטב והתחושה מבחינת איכות הבנייה היא זהה לשאר דגמי המקבוק של אפל. פשוט איכותי. ודרך אגב, בלי לא התקלף הצבע כמו לאנשים אחרים שהתלוננו, וזה פשוט מחשב קומפקטי שממש נחמד להחזיק ולהשתמש בו. אני רוצה שנייה לעצור את הסרטון הזה כדי להגיד תודה רבה לאייסטור, היבואן הרשמי של מוצרי אפל בישראל, ששלחו לי את המחשב הזה לסקירה, ובנוסף לזה, אם אתם רוצים לראות אותו תוכן, תירשמו לערוץ הזה. בואו נמשיך. עם העיצוב החדש הזה, אפל שינתה בעצם כל היבט במקבוק אייר, אפילו את יציאות ותצורת הטעינה שלו. יש לו עכשיו טעינת מקסייף שקמה לתחייה שוב במקבוק פרו 14 ו-16 אינץ' של שנה שעברה, וזה נחמד כאן בדיוק כמו שיש שם. אתם אפילו מקבלים כבל תואם צבע בקופסה, פשוט... אין אפל, אתם פשוט חושבים על הדברים הקטנים. מכיוון שהאייר יכול כעת לטען באמצעות MagSafe, אתם למעשה מקבלים יציאה נוספת, מכיוון שאתם לא צריכים להשתמש באחת משתי יציאות ה-Thunderbolt לטעינה יותר. למרות שאתם יכולים לעשות את זה אם אתם רוצים. למרבה הצער זה עדיין רק שתי יציאות, ושניהם נמצאים בצד שמאל, שזה מוזר מאוד. הייתי רוצה לראות עוד כמה יציאות בצד השני, ולמרות שאני יודע שזה לעולם לא יקרה, יציאת USB-A עדיין שימושית והנחמד לראות את זה כאן. אני פשוט אניח את זה פה. כמו כן, אפל עדיין מגבילה את כמות הצגים החיצוניים שניתן לחבר למחשב, רק אחד, ככה שאם אתם רוצים לחבר את המחשב הנייד שלכם לשני מסכים, תצטרכו לעלות למקבוק פרו 14 אינץ' או 16 אינץ', או למצוא מחשב אחר. זה גם אופציה. בואו נדבר על המתנים ממש מהר, כי בצורה מאוד לא אופנתית, אפל בעצם נותנת לכם כאן בחירה. דגם האייר הבסיסי מגיע עם אותו מתן USB-C 30 וואט שהכרנו מאז ומעולם, אבל אם אתם קונים דגם משודרג, אתם יכולים לבחור בין מתן 35 וואט עם שתי יציאות USB-C, או 67 וואט גדול יותר, בעל יציאה אחת שיכול לטעון במהירות את האייר ל-50% תוך כ-30 דקות. מה שכן, יש הרבה מתנים צד שלישי שהם קטנים יותר ומהירים יותר וזולים ממה שאפל מוכרת, והם עובדים מצוין עם כבל המקסייף של האייר. אז תיקחו את זה בחשבון. ודרך אגב, הוא החזיק לי בכיף יום שלם, ועשיתי מולטיטאסקינג. כשהתחלתי לערוך דברים זה קצת השתנה, אבל בגדול... אחלה סוללה. דבר אחרון שאני רוצה לציין לגבי העיצוב זה המיתוק פה. הלוגו של אפל גדל ב-30% בהשוואה לדגם הקודם, אבל באותו זמן הדגם החדש לא מצוין בשום מקום על המחשב. לא מתחת למסך ואפילו בתחתית של המחשב, מה שאומר שאתם צריכים להאמין לי שמדובר פה במקבוק אייר M2 האמיתי, ולא סתם מחשב. הדבר הגדול הנוסף שמגיע עם העיצוב החדש הזה הוא תצוגה חדשה לגמרי. הוא קצת יותר גדול, 13.6 אינץ' לעומת 13.3. יש גם שוליים קטנים יותר מסביב לצדדים, למעלה ולמטה, שמעניקים לו תחושה מודרנית יותר. הוא גם בהיר יותר באופן ניכר מהאייר הישן יותר, ומגיע ל-500 ניטס של בהירות C, מה שהופך אותו לבהיר מספיק לשימוש בחוץ. והשילוב של שני הדברים האלה גורם למסך להרגיש מרווח יותר, פחות צפוף, ופשוט יותר נוח לעבוד, מבלי להפוך את הלפטופ הזה להרבה יותר גדול או מגושם. באמת, מסך מעולה. זה לא מרשים כמו מסכי המיני LED שמקבלים במקבוק פרו 14 או 16 אינץ', אבל זה שיפור מסוים בהשוואה לתצוגה של האייר הישן, וטוב יותר ממה שאתם מקבלים
מצלמים במקבוק פרו 13 אינץ' M2. יש לנו עכשיו נוטש במסך, שהאמת היא שלי זה ממש ממש לא מפריע. הסיבה שזה לא מפריע לי זה כי המצלמה קיבלה שדרוג ועכשיו היא מצלמת בפול HD במקום ה-720p, וזה נראה הרבה יותר טוב. הסרטון הזה עם יותר קונטרסט, יש יותר צבעים ויש יותר פרטים. וזה באמת באמת מעולה לשיחות זום ושיחות וידאו. וגם זה נשמע לא רע. לפחות אני חושב שזה נשמע לא רע. תגידו לי בתגובות מה אתם חושבים. עוד משהו שחשוב לי לציין זה שהרמקולים עברו מיקום ועכשיו הם בין המסך למקלדת, ולצערי הם לא משהו. הם קצת צורמים כשאתם מגבירים את הווליום וזה מאוד מבאס, אבל חיבור ה-3.5 מילימטר והבלוטוס כמובן עושים את העבודה שלהם, אז עוד איכשהו אני יכול להחליק את זה. אבל זה לא וואו. וזה מבאס. אוקיי, זה כל הדברים החדשים מבחוץ, אבל אפל גם ביצע כמה עדכונים לחלק הפנימי כאן. יחידת הסקירה שלי היא הדגם הבסיסי עם 8 רם ו-256 גיגאבייט של יחסון, שעולה 5,150 ש"ח. ווואו, אני הופתעתי ברמות. בואו נצלול ישר לשאלה שכל כך הרבה אנשים שאלו אותי, מה ההבדלים בין ה-M1 ל-M2? שבב ה-M1 שהוצג בנובמבר 2020 מבוסס על שבב ה-A14 ביוניק של אפל. מהצד השני יש לנו את ה-M2 שמבוסס על שבב ה-A15 ביוניק מאייפון 13, כלומר, הטכנולוגיה היא יותר חדשה. בעוד ששני השבבים האלה כוללים מהבית 8 ליבות עם 4 ליבות ביצועים ו-4 ליבות יעילות, הליבות של ה-M2 מציעות שיפורים מותנים בביצועים וביעילות שלהן ועד 2 ליבות GPU נוספות. כלומר, במקום 8 ליבות GPU אתם יכולים לבחור לשדרג ל-10 ליבות GPU. שתדעו ששבב ה-M1 הבסיסי מגיע עם 7 ליבות GPU ויש לכם אפשרות לשדרג ל-8 ליבות GPU. כמו ה-M1 Pro, ה-M2 כולל מנוע מדיה לקידוד ופענוח וידאו פרורס ופרורס רואו, שמצד שני, מנוע המדיה יהודי של שבב ה-M1 יכול להאיץ וידאו H.264 ו-HEVC. אפל אומרת שזה מאיץ באופן דרמטי את זרימות העבודה של הוידאו במקבוקר החדש, וזה אשכרה נכון. בגדול, המקבוקר לא מיועד לעריכת סרטונים או לעבודה בתוכנות כבדות, אבל אני הייתי חייב לנסות, כי אפל אמרו את זה. מי שלא יודע, אני משתמש ביום יום שלי במקבוק פרו 16 אינץ' i9 דורצ'י 32 רם 1 טרה SSD, ואותו מחשב שעלה לי אז 15,000 שקל, לא מצליח להריץ היום הכל בצורה חלקה. מה שהמקבוק הזה כן יכול לעשות. בערך. את הסרטונים שאתם רואים אני מצלם ב-S-Log 10-Bit 422, קובץ וידאו מאוד מאוד איכותי, ובעיקרון כדי לפתוח את הסרטון הזה במקבוק פרו 16 אינץ' אני צריך להכניס אותו לתוכנת עריכה, למשל Final Cut, ורק אז אני יכול לראות אותו. לעומת זאת, במקבוק אייר אני פשוט יכול לפתוח אותו בעזרת קוויק טיים פלייר, שזה פשוט עזוי לגמרי, וזה לא מסתיים שם. את הזכירה הזו על המקבוק אייר אני עורך בעזרת המחשב הזה, וזה עובד ממש טוב. כל הסרטון מצולם ב-S-Log 3, מה שאומר שאני עשיתי לזה קולור גריידינג. בנוסף לזה יש כמה שוטים שצולמו ב-60 פריים לשנייה, טקסטים, אפקטים, סאונד אפקט וסאונד רגיל, והמחשב הזה מצליח להחזיק את זה. שוב, בערך, היו קצת תקיעות, אבל מדובר בדגם הבסיסי. אני לא ציפיתי בכלל שהוא יוכל להריץ משהו. הדבר הקומפקטי הזה מצליח לעשות משהו שמחשב שעלה כפול 3 ממנו עושה, ויש פעמים שהוא עובד יותר טוב. באמת, אני פשוט הייתי באלה בפעם הראשונה שערכתי פה. כמובן שפוטושופ ולייטרום בלי בעיה כמעט, גם את הסאמפנל של הסרטון הזה אני עשיתי על המחשב הזה, וזה פשוט טס. לשנייה אחת אולי הוא חשב, כי יש פה רק 8 רם. עבור המשתמשים הרגילים, סביר להניח ששבב ה-M2 לא יעשה הבדל כזה גדול בהשוואה לשבב ה-M1 במשימות היומיומיות. השיפורים בולטים יותר בתהליכי עבודה מקצועיים, כמו עריכה, כתיבת קוד, גרפיקה וכו'. לפי דעתי, מי שיעבור עכשיו ממקבוק שיש בו מעבד של אינטל, לדבר הזה, פשוט יעוף לו המוח. אבל יש חיסרון. יש לנו גם את סוגיית ה-SSD שגרמה להרבה מאוד אנשים להתעצבן באופן מובן לגמרי. אז בעצם יש לנו SSD אחד של 256 גיגאבייט לעומת שני SSD 128 גיגאבייט כמו ב-M1 MacBook Air. ובגלל זה למעשה המחשב עכשיו יותר איטי כשמדובר במהירות קריאה וכתיבה בהשוואה ל-MacBook Air הישן. אבל זה באמת משנה רק כשאתם מעבירים קבצים גדולים באופן קבוע, ואני חושב שאם אתם קונים את הדגם הבסיסי, סביר להניח שבכל מקרה לא תכננתם להעביר קבצים גדולים באופן קבוע. אז כן, אולי אתם מפסידים כמה שניות פה ושם מעברת קבצים גדולים ודברים כאלה, אבל אני לא באמת חושב שזה סוף העולם. כמובן שזה עדיין מאכזב מאוד, לא הגיוני שאנחנו משלמים יותר ומקבלים מהירות איטית יותר, אבל שוב, מי שקונה את הדגם הבסיסי, זה לא אמור להפריע לו. וזה מעביר אותי לשאלה אחרת ששאלו אותי לא מעט מפעמים, איזה מקבוק כדאי לקנות? אז זה המקום שבו הדברים קצת מסתבכים. באופן אישי אני חושב שאם אתם הולכים לקנות את הדגם הבסיסי של המקבוק Air M2, אתם במקום פגז. אבל אם אתם קונים דגם משודרג, הוא די בספק, כי אם נסתכל על הלוח, עדיין יש לנו את ה-RM1 שמתחיל ב-$999 דולר, RM2 שמתחיל ב-$1,199 דולר, MacBook Pro M2 ב-$1,299 דולר, ולבסוף דגמי ה-Pro M1 שמתחילים ב-$2,000 דולר. אני יודע שרוב האנשים שקונים מחשבים ניידים קונים אותם לפחות ל-3-4 שנים, ו-256 גיגאבייט יתמלו לכם תוך מספר חודשים, אם אתם עושים קצת יותר מדברים בסיסיים, ככה ש-3-4 שנים, תצטרכו לשדרג את היחסון שלכם ל-512 גיגאבייט, שזה מעלה את המחיר ל-1,399
$99. ועכשיו בוא נהיה אמיתיים. אם אתם רוצים לערוך קצת סרטונים, לעבוד קצת בפוטושופ ולייטרום וכו, 8 רם לא יספיקו לכם. ובכלל, אם אתם עורכים בפרימייר, אז כאילו ההמלצה שלהם זה מינימום 16 רם, אז אתם צריכים לשדרג ל-16 רם. מה שמעמיד כעת את המחיר על $1,599 בשלב הזה. ולא סיימנו. תנו שנייה. אפל אמרה שהשוואה M2 יהיה מהיר יותר ב-18% מה-M1 בביצועי המעבד, וב-35% מהיר יותר בביצועי ה-GPU. אולם, כדי לקבל את שיפורי הביצועים המדהימים האלה, אתם צריכים להשקיע עוד $100 כדי לקבל תצורת GPU של 10 ליבות, שמביאים כעת את המחיר ל-$1,699. שיש שיגידו שהוא מעט יקר מדי. מה שה-M2 באמת מביא בנקודת המחיר הזו הוא עיצוב קופסתי חדש ומרענן שמזכיר את מערך ה-M1 Pro. אתם מקבלים מסך בגודל 13.6 אינץ' שבעיר ב-25% מהדגם הקודם. זה אולי נשמע מטופש, אבל אתם גם משלמים עבור אפשרויות צבע חדשות. בנוסף לזה אתם גם משלמים עבור המדיה אינג'ין שהזכרתי לפני רגע, משהו שאין ב-M1, מצלמה טובה יותר למרות שאין פה סנטר סטייג'. בקיצר, אם משהו שציינתי פה זה באמת מה שאכפת לכם ממנו, אז כן, קחו ה-M2 מקבוקר, אחלה מחשב. אבל אם אתם לא מתכננים לעשות שום עבודה גרפית אינטנסיבית בכלל, אני מדבר על עריכה וכל מה שמסביב, ואתם פשוט עובדים מהבית ועושים מה שבן אדם נורמטיבי עושה, כמו מיילים, אקסל, מצגות וכו, וכל הדברים האלה, אז המקבוק אייר M1 הוא עדיין אופציה מצוינת. לעומת זאת, אם אתם מחפשים ביצועים, אני ממליץ ללכת על המקבוק פרו 14 אינץ' M1 פרו, הדגם הבסיסי, כי הוא פשוט יביא לכם יותר. וסביר להניח שאתם רוצים את היותר הזה. מסקנה! מחשב מדהים, ואם אין לכם כסף לקנות את המקבוק פרו 14 אינץ' M1 פרו ואתם מחפשים מחשב שיצליח להחזיק תוכנות כבדות, זה מעולה בשבילכם. אני אהבתי עליו, תירשמו לערוץ.